שלום לכם. כשהווזיר הגיע לארמון, הוא הביא איתו את בנו, כדי שילמד את רזי הווזירות ויוכל להחליף אותו בבוא העת. כשהם נכנסו וגילו שהסולטן עוד מנמנם, הווזיר ניצל את ההזדמנות כדי ללמד את הבן שלו שני דברים בענייני וזירות. אחד, שאת הסולטן לא מעירים, והשני, שלא מייעצים לסולטן עד שהוא מבקש. כשהסולטן התעורר וראה את הווזיר עומד מולו, הוא חייך בשמחה. טוב שאתה כאן, הוא אומר לו. בדיוק עכשיו אני זקוק לעצה שלך. תגיד, הוא פונה אל הווזיר, חשקה נפשי בחצילים. מה דעתך? חצילים זה טוב או רע? הווזיר חשב וסימן לבן שלו להקשיב לתשובה. אדוני הסולטן, כך אמר לו הווזיר, אם חשקה נפשך בחצילים, אתה רשאי לאכול מהם כאוות נפשך. חצילים הם מעדן ללא סוף, אפשר אותם על האש, אפשר בשמן, אפשר מטובל, אפילו חמוץ אפשר. בכלל חצילים הם מעדן שמיועד רק למלכים. חצילים הם העץ שהאדם הראשון אכל מהם בגן עדן בגלל שהם היו תאווה לעיניים. לכן רק למלכים מותר לאכול אותם. ידעתי, אמר לו הסולטן, ידעתי שיש לי טעם של מלכים, ונרדם. כשהסולטן התעורר, הוא פנה שוב אל הווזיר. אתה יודע, הוא אומר לו, חשבתי על מה שאמרת לי בעניין החצילים, אבל במחשבה שנייה נראה לי שחצילים זה לא מאכל טוב בכלל. רק מלחשוב עליהם תוקפת אותי צרבת. בוודאי, אמר לו הווזיר בלי למצמץ. רק וזיר טיפש יציע לסולטן שלו לאכול חצילים. חצילים הם ירק מלא חומצה. חצילים הם מאכל שאין בו שום מרכיב תזונתי. אפילו בעלי חיים יעדיפו תבן על חצילים. אתה צודק, אדוני הסולטן. אסור לאכול חצילים. אני מאחל לשונאים של הסולטן שיאכלו חצילים. הסולטן הקשיב, חייך, ולפני שנרדם, הודה לווזיר ואמר, אני כל כך שמח שזכיתי בווזיר כמוך. אני באמת לא יודע מה הייתי עושה בלעדיך. בדרך הביתה, שאל הבן את האבא הווזיר שלו, תגיד אבא, אתה יכול להסביר לי מה בדיוק היה שם בארמון? איזה מין סולטן זה הסולטן שלנו, ואיזה מין וזיר אתה? כשהמלך רוצה חצילים, אתה מעלל חצילים. כשהוא מתחרט, אתה הופך אותם לרעל. תגיד, הסולטן שלנו טיפש עד כדי כך? וחוץ מזה, אבא, עזוב את הסולטן, מה השורה התחתונה? מה אתה חושב? חצילים זה טוב או רע? הווזיר הסתכל בבן שלו בפנים מלאות חשיבות ואמר לו, בני, היום למדת את השיעור הראשון והחשוב ביותר בווזירות. לעולם אל תשכח, בן, אנחנו וזירים של הסולטן, לא של החצילים. אנחנו מייעצים לסולטן את מה שהוא רוצה לשמוע. כשהבן גדל, הוא הבין שאבא שלו צדק. אולי גם אנחנו מבינים. במשך אלפי שנים עסקו הפילוסופים בחיפוש אחר שורש המוסר, אחרי הסיבה שבגללה אנחנו מבקשים להיות מוסריים. היו כאלה שאמרו שהמוסר מעוצב לפי התועלת שהחברה מפיקה ממנו. יש כאלה שאמרו שהוא אובייקטיבי, ויש שאמרו שהשכל, לא פחות, השכל הוא זה שמחייב את המוסר. רוצים לדעת, חברים, מי מהם צודק? לפי פרשת השבוע, אף אחד. בפרשת וירא, התורה מתארת 3 אירועים שלכאורה אין שום קשר ביניהם. הפיכת סדום, מעשה אבימלך ושרה וגירוש ישמעאל. אלא שלמרות שלא נראה שיש ביניהם קשר, מסתבר שיש כזה, והוא מופיע בפסוק שבו אברהם עונה לאבימלך על השאלה, למה הוא אמר לו ששרה היא אחותו ולא אשתו. וכך משיב אברהם לאבימלך, אמרתי, רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי. ועל הפסוק הזה כותב הנציב את המילים הבאות. אמר לו אברהם, הן אמת שיש כאן בגרר דרך ארץ, אבל אין זה מצד יראת אלוהים, אלא מחמת שכל אנושי. ומי שאין בו יראת אלוהים, אינו יכול להתגבר על יצרו המכריע את דעת האדם. עם יד על הלב, חברים. נשמע לכם הטיעון הזה? מה, כל מי שאין בו יראת השם הוא רוצח? אז מה אם שורש המוסר הוא בשכל? למה מי שאין בו יראת אלוהים לא יכול להכריע את היצר עם השכל שלו? אז זהו. מסתבר שהתשובה לשאלה הזאת היא זו שמחברת את 3 האירועים שהזכרנו קודם. בפסוק הזה אברהם אבינו מסביר לאבימלך את מגבלות המוסר. הוא מסביר לו שאין הבדל משמעותי בין המוסר של סדום למוסר של גרר, למרות שבסדום אסרו על הכנסת אורחים ובגרר צידדו בו.
אברהם מלמד את אבימלך שאצל עם ישראל השכל הוא לא החלק הכי נעלה שבאדם. הוא מלמד אותו שעל פי היהדות השכל הוא המשרת של האדם. לכן, כשהמוסר מבוסס על השכל, הוא יתקיים כל עוד הוא תואם את הרצון. אבל כשהרצון מתנגש במוסר, השכל לא ישכנע את האדם לא לרצות, אלא יסביר לו למה צריך לעדכן את הנורמות המוסריות. אברהם מלמד את אבימלך שהשכל הוא הווזיר של הסולטן. הוא קודם כל בודק מה הסולטן רוצה, ורק אחר כך קובע מה דעתו על חצילים. אברהם מסביר לאבימלך שכל עוד הוא לא חשק בשרה, הוא יראה בלקיחת אשת איש פגם מוסרי. אבל כשהוא יחשוק בה, השכל כבר ימצא את הסיבה שתתיר לאבימלך לקחת את שרה. אברהם מסביר לו שכשהשכל הוא המקור למוסר, הוא יכול לייצר גם מוסר של גרר, אבל גם את המוסר של סדום. גם קפיטליזם וגם קומוניזם. גם הומניזם וגם פשיזם. לכן, מי שבאמת רוצה להיות מוסרי, צריך לחפש את המחויבות למוסר במקום אחר. לא בשכל, מעל השכל. לכן, פרשת גירוש ישמעאל מובאת אחרי מעשה אבימלך. בינינו חברים, מה נראה פחות טוב? לגרש אורחים או לגרש ילד מהבית? איך יכול להיות שדווקא אברהם, שהצטיין בהכנסת אורחים, דווקא הוא מגרש את בנו ישמעאל מהבית? מה הוא יענה להגר אם היא תטיח בו שעניי ביתו קודמים, ושלפני שהוא מכניס אורחים שהוא לא מכיר, שקודם ידאג לילדים שלו? והתשובה ברורה. הוא היה עונה לה שהמוסר שלו לא מבוסס על השכל, אלא על ציווי אלוהי. לכן, כשהוא הבין שהשם רוצה שהוא יכניס אורחים, הוא יכניס. וכל עוד השם לא ציווה אותו לגרש את ישמעאל, הוא לא הסכים לגרש אותו למרות ששרה ביקשה. אבל כשהשם אמר לו גרש את בן האמה, הוא התאים את המוסר שלו לרצון השם ולא לשכל. וזה, חברים, כל ההבדל. בפרשת השבוע התורה מלמדת אותנו שבעוד אצל אומות העולם המקור של המחויבות למוסר הוא בשכל, ביהדות המקור לחיוב הוא ציווי השם. בעוד אצל אומות העולם המוסר משרת את השכל, ביהדות השכל משרת את המוסר. אצל אומות העולם המוסר הוא וזיר של השכל, וביהדות השכל הוא הווזיר של המוסר. אצל אומות העולם התשובה אם חצילים הם מעדן או לא תלויה בשאלה מה רוצה הסולטן, אבל ביהדות היא תלויה בשאלה מה השם רוצה. עכשיו חברים, כל מה שנשאר לנו להחליט זה איזה וזירים אנחנו רוצים להיות. שבת שלום.